Happy Daylight Warriors, Zohar Chukat, verse 21. ונתתם אותה אל אלעזר, מצוותה בסגן והוקמוה. מהי טעמה לה ולה לאהרון? אלא אהרון ששבינה דמטרוניתה, ועוד דאהרון לה אתם מסתרה דטהור, אלא מסתרה דקדוש, ובגנדדה עתיה לטהורה. לה התייהיב לה. Verse 22. כל מילה דהי פרה, היא בשבע, זין קיבוסים וכולי, והה יתמר, מהי טעמה? בגין דהי שבע שני שמיטה, ובת שבע התקרה, ועל דה כל עובדוי בשבע. תח הזה, כל מי דהתעבד מהי פרה, בגין לדקאה, ולה לקדשה, ואף על גב דהתייהיב לסגן, הוא לה שחית ולה שריף. בגין דלה השתכח דינה בסתרוי. וכל שכן, אהרון דהיו בדרגה שלים יתיר. דלה באה, להשתכחה תמן, ולהזדמנה תמן. Verse 23. היי פרה, כיוון דהתעבד אפר, באה למשדה בעץ ארז, ואזוב, ושני תולעת, והא אילן התאמרו, ואסף איש טהור ולה קדוש. והניח מחוץ למחנה במקום טהור, דהה טהור לה יקרה, אלא מן סתרה דמסאב בקדמתה. Verse 24. רזה דחולה, היי דכתיב, למי נידה חטאת היא, בגין דכל דינין תתאין, וכל אינון דעתו מסתרה דמסאבה, קדי הוא ינקה מסתרה אחורה, ויתיבת בדינה. חמדת אמר, מלאה דם, הוא דשנה מחלב, כדן כולהו מתערה ומסתלקה ושרן בעלמה, כיוון דעבדי היי עובדה דלתתה, וכל היי דינה באתר דה דהי פרה, ורמן עלה עץ ארז וגומר, כדן התחלה שחלה דילהון, ובכל אתר דשרן התברו והתחלשו וערכין מיני, דהי חלה דילהון התחזק גוונה דה לגבי הוא, כדן לה שרן בברנש ויצדקה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.